טוקנום זה משמש אצלנו כזיהוי דיבור, מה שנקרא חיוג קולי. המערכת הזאת היא משמשת למעשה מעין מזכירה אישית כזאת לכל אחד. היום אנחנו מבזבזים הרבה זמן בחיפוש מספרי טלפון. היום בחיוג על סולמית ואמירת השם והשלוחה, השיחה כבר יוצאת. זה חוסך זמן. מאוד יעיל. סקארי חברה בינלאומית עם מעל 100 סניפים שמייצרת כלים בעיבוד שבבי. כלים לחריטה, כלים לקדיחה, כלים לכרסום. יש לנו בעסקר 3,000 עובדים. מתוך 3,000 יש המון אנשי מחירות שיוצאים לשטח. יש את המנכ״ל שנמצא בחוץ. יש אנשים שמחפשים עובדים בתוך עסקר. מה שהיה קורה לפני זה, זה שהיו פשוט מתקשרים. יש לנו מזכירה ראשית של כל אזור תפן. היו מתקשרים אליה ישירות, מבקשים ממנה שהיא תעביר. מאז שנכנסה המערכת, אין יותר צורך בזה. כשאני נוסע נגיד באוטו ואני רוצה לתפוס מישהו מהעובדים בעסקה, אז אני מחייג למספר מסוים שהקצינו לידו הזה, ואז בעצם אותו דבר. כאילו אני בפנים, אני מחייג מבחוץ מהאוטו וזה מאוד נוח. אנחנו משתמשים הרבה בדיבור מול המו"פ ומול הייצור, אנחנו כל הזמן מתאמים, הרוב בין כל המחלקות. אז זה מאוד נוח שאתה לא צריך לחפש טלפונים, אתה יכול פשוט להגיד את השם שאתה מחפש, אם זה במקום או בנייד, והמערכת עושה את זה בשבילך, זה חוסך לנו הרבה זמן. בפירוש מילה את כל הציפיות שלנו, היא יעלה את העבודה של המשתמשים. תוריד 5 דקות ליום לאלפי אנשים, אנחנו חסכנו משהו כמו איזה 10 עובדים. רק בזכות המערכת. כשאתה מחוץ לעסקר, היתרון הוא עוד הרבה יותר גדול. כי כשאתה מתקשר מסין, ואתה לא זוכר מספר, אמצע הלילה, לא משנה שעה, אתה מתקשר, אומר שם, את הנייד שלו, ומגיע לכל אחד מעובדי עסקר. זה פשוט גם חיסכון כספי עצום, גם חיסכון בזמן, פשוט הופך אותנו ליעילים יותר. ממשקנו את המערכת לשרת האקטיב דירקטורי שלנו. למעשה מאותו רגע שממשקנו את זה, הכל עובד בצורה אוטומטית. המערכת מושכת אחת ליום, בלילה, את כל המשתמשים, כולל משתמשים חדשים, מעדכנת את הפרטים מקומית אצלכם בשרת, וזהו. זמן להתקנה של המוצר היה, אני חושב, לכל היותר שעתיים. זה גם בצורה מוגזמת. מבחינתי, הדבר העיקרי שמעניין אותי במערכת של ווקלום זה לראות את כמות המשתמשים, שלמעשה משתמשת במערכת. כמה שיחות נכנסו, כמה שיחות הועברו, כמה זמן היה משך השהייה של המשתמש עד שהוא עבר לשיחה. זה למעשה המידע שאותי מעניין, וכל המידע הזה קיים במערכת. אני מאוד מרוצה, אפילו עם מבטא שלי זה, הוא מבין אותי. זה פשוט עשתה את עסקר יעילה יותר, חסכה לה המון שעות וחסכה הרבה כסף. כל מי שעובד עם המערכת הזאת אומר שהמערכת עובדת פיקס. כאילו, הוא מתקשר, המערכת מעבירה אותו ובזה זה נגמר. אין מעבר לזה, זה פשוט עובד.